שלום לכולם. תודה רבה לרוני ולנטע ולעמותה לחקלאות מודרנית על ההזמנה. אני בהחלט שמחה להיות חלק ממגמה כזו שמתפתחת בארץ, ובאמת קהילה גדולה שמתפתחת בתחומים שונים שקשורים לתעשיית הפודטק ולחדשנות במזון. אני לא יודעת אם אתם, רוני אמר שיש לי תואר ראשון מהפקולטה, מהאוניברסיטה העברית. התואר שלי הראשון הוא בטכנולוגיה של מזון. זה היה כבר קצת יותר לפני 20 שנה. ואז כשסיימתי את התואר חיפשתי עבודה שקשורה בחדשנות במזון, ולא הצלחתי למצוא כי היא לא הייתה. והמשכתי לעולם של הביוטק, של הביוטכנולוגיה, של השימוש בתאים למטרות ריפוי. ואני שמחה שלפני 3.5 שנים הייתה לי הזדמנות לחזור לעולם הזה ובעצם לשלב את אותה תשוקה שלי שהייתי צעירה ללכת בעקבות נוח משירת הסירנה, ולשלב את זה יחד עם הידע שצברתי בתחום של תאים ותאי גזע ומערכות ייצור גדל כמותיות. ובמסע הזה אני נמצאת יחד עם דידיה טוביה ועם פרופסור שולמית לבנברג מהטכניון, מי שהחברה שלנו מבוססת על הטכנולוגיה שלה, וזה מסע מרתק שאני באמת מודה על הצוות הנהדר הזה שאני עובדת איתו יחד. אז אני קצת רוצה לספר לכם על הסיפור שלנו ובעצם על הדרך שלנו להביא את הבשר המתורבת על מנת לייצר עולם בריא יותר. זה לא זה? אוקיי. אז אני באמת בהרצאה הזאת, ולכן גם היה חשוב לי לעשות אותה בעברית, עושה אותה כמין גם סמינר כללי, אבל וגם כמובן מתמקדת באלף פארמס. אז בשר, כמו שאתם יודעים, אנחנו אוכלים משחר הימים, כשהתחלנו להיות ציידים, ואותו בשר שבהתחלה היינו צריכים להתאמץ כדי להשיג אותו, או אבות אבותינו, עבר ביות שאפשר את הבשר להגיע להרבה יותר אנשים, אותו מקור חלבון מן החי. ובהמשך התפתחה בעצם התעשייה של ייצור בשר תחת גידול תעשייתי, מה שבעצם יצר את הבעיה הסביבתית בעקבות המקורות שנדרשים לגידול בקר. בשר מספק לנו הרבה מאוד יתרונות תזונתיים, איכות גבוהה של חלבון, זמינות של מינרלים כמו ברזל ואבץ, אומגה 3 וויטמינים כמו B12, אבל לא רק, היתרונות שלו הם גם בעובדה שהוא בעצם זמין, לא צריך לעבור הרבה מאוד עיבוד על מנת לאכול אותו, ואפשר לגדל אותו כמעט בכל מקום בעולם, מה שיבול צמחי יותר קשה לפעמים. הבשר יש לו את הטעם הייחודי, את הטקסטורה, הוא מאפשר לנו מגוון מאוד גדול של מזונות, והוא בעצם מספק לנו חוויה שהיא הרבה פעמים חוויה תרבותית שקשורה במקור שממנו הגענו ומהתרבות שבה צמחנו. כל היתרונות האלה כמובן מובילים לשוק עצום, באופן ממוצע פר אדם אנחנו צורכים 42 קילוגרם לשנה, והמספרים האלה עולים ויורדים, תלוי בעצם בסביבה שאנחנו נמצאים. הפרדוקס שסביב נושא הבשר הוא שאנחנו תמיד נמצאים בקהילה, אנשי הפודטק, שכל הזמן מדברת על תחליפים, ויש לנו תחושה שבעצם צריכת הבשר מבעלי חיים תרד, כי כל מי שסביבנו מדבר על זה. וזה נכון בחלקו, כי באמת סקר למשל שנעשה בארצות הברית הראה שבערך אחד מכל ארבעה אמריקאים מדווח על צריכה נמוכה יותר של בשר או הטמעה של מקורות אלטרנטיביים. וזה טרנד שהוא כמובן מבורך, וסביבי יש הרבה צמחונים וטבעונים שבהחלט מבצעים את זה יום, מדי יום. אבל בסך הכל הצריכה של הבשר עולה בעולם כולו, ואתם רואים פה את הגרף, עלייה בעשרות אחוזים, שבעצם תלויה הרבה מאוד במדינות מתפתחות כמו סין והודו, אבל לא רק, ואנחנו מבינים שצריך תחליף לבשר מן החי. אחת הבעיות המרכזיות בגידול של בעלי חיים למטרות מאכל, הוא הנושא של אי יעילות בעצם
המרה של המזון שהחיה אוכלת למזון שאנחנו אוכלים בסופו של דבר. והסיבה שבאלף פארם בחרנו לעבוד על בקר דווקא, היא העובדה שזו החיה הכי פחות יעילה בניצול של מזון. אנחנו צריכים לתת לה פאונד של 6.8 פאונד של תבועה, כדי להגיע לאחד פאונד של משקל גוף של הפרה, אבל בעצם אנחנו גם לא אוכלים את כל הפרה, אלא רק כ-30% ממנה, כך שהיחס הוא 1:25. 25 קילוגרם של תבועה נותנים כדי לקבל קילוגרם אחד של בשר על הצלחת שלנו, וזה באמת חוסר יעילות משווע. יש עוד בעיות כמובן שקשורות בתעשיית הבשר, והן קשורות בנושא של שימוש במשאבי טבע, כמו הרבה מאוד מים ושטחי אדמה. הנושא של viral outbreaks, כמו שאנחנו מכירים, מחלות שעוברות מבעלי חיים לבני אדם, הנושא של מחלות שקשורות במזון, בקלקול של מזון, בעיקר בגלל החשיפה לאיברים הפנימיים בזמן השחיטה, והנושא של אנטיביוטיקה, מכיוון שמשתמשים בהרבה מאוד אנטיביוטיקה בשלבי הגידול השונים של בעלי חיים, היא מגיעה לקרקע ובעצם מייצרת לנו את הסופר בגס ואת הסכנות שיש לבני אדם. ונושא נוסף הוא כמובן הנושא האתי של שימוש בבעלי חיים למטרות מאכל של בני אדם בעיקר. אנחנו מסתכלים על בשר כעל חוויה, לא רק כעל מקור של חלבון שמזין אותנו, וכששואלים אנשים מהי הסיבה שאתם מחליפים את הבשר מבעלי חיים, או סליחה, מהי הסיבה שאתם צורכים בשר מבעלי חיים, אז באמת 43% אומרים שזה איזשהו צורך. אנחנו רגילים, אנחנו צריכים את הנוטריאנטים האלה, הם חיוניים לגדילה שלנו. אבל הרבה מאוד גם אומרים שזה איזשהו הרגל, אנחנו רגילים לצרוך בשר מן החי, זה התרבות שלנו, ככה גדלנו ואנחנו ממשיכים לעשות את זה, קשה לנו לשנות את זה. זה מאוד טעים, זה ברור, ובעצם יש כאלה שטוענים שבני אדם הם קרניבורים, אז תמיד זה היה כך ולכן זה לגיטימי. אני רוצה להתמקד באמת באותם נתחים של השוק שמדברים על זה שחוץ מהעניין התזונתי זה נוסיף את החוויה שמסביב, את ההרגל התרבותי, ופה הקושי למצוא תחליף הוא משמעותי יותר. ועל הפלח שוק הזה אנחנו בעיקר עובדים. אז מה בעצם הפתרון שאלף פארמס מציעה? במקום להרבות את הפרות, להזין אותן, להסיע אותן לאתרי השחיטה, לשחוט, לאבד ולייצר את המוצר הסופי, תהליך שלוקח לפחות שנתיים אם לא יותר, תלוי בטיב הפרה או בטיב הבשר שאנחנו רוצים לייצר, באלף פארמס אנחנו לוקחים קבוצה של תאים מן הפרה, ומייצרים בתהליך דומה למה שקורה בתוך הפרה, אבל מחוץ לפרה, את הגידול של רקמת השריר שהיא בעצם הבשר. אנחנו מבצעים את זה בתהליך שדומה לתהליך הטבעי של רגנרציה, של חידוש של רקמות בגוף הפרה, במכשירים שנקראים ביו-ריאקטורים, שבעצם עושים אופטימיזציה לתהליך הזה. התהליך הזה הוא לגמרי מבוקר, הוא מנותר, הוא בטוח, הוא סגור, ולכן גם לא נדרשת אנטיביוטיקה במחלים סגורים, ובעצם הוא מבטיח קבלה של מוצר גם בטוח, גם נקי, ביעילות גבוהה בהרבה יותר מאשר בחיה עצמה. אנחנו לא צריכים לגדל את כל החיה, אנחנו לא צריכים את המוח שדורש הרבה מאוד אנרגיה ואת מערכת העיכול, אנחנו מגדלים רק את החלק שאנחנו אוכלים, והיעילות היא מאוד גבוהה. אז מה מיוחד אצלנו במוצר באלף פארמס? אני מקווה שאני אצליח. אוקיי, זה דילג לי אחד לדעתי. לא, לא מצליח. טוב. שוב. אוקיי. אז בשנת, בדצמבר 2018, אנחנו שחררנו את ה... סטייק הראשון המתורבת בעולם. זו הטכנולוגיה שפותחה במעבדה של פרופסור שולמית לבנברג, היא מומחית בהנדסת רקמות, ובעצם השתמשנו בפיגום בחלבון מן הצומח, במוצר מן הצומח שהוא עשיר בחלבון, בריכוז חלבון דומה למה שיש לנו בבשר, ועליו גידלנו מגוון של תאים, וזו הטכנולוגיה הייחודית שלנו. ייצור רקמה בתלת מימד, מורכבת ממספר סוגי תאים שיש לנו בשריר.
אין לנו רק תאי שריר, תאי שריר הם העיקר, אבל יש לנו גם תאים שמייצרים קולגן, ותאים של שומן, ותאים של כלי דם, וזה המוצר שהראינו כשבאו אלינו עיתונאים מוול סטריט ג'ורנל בדצמבר 2018. מאז בשנתיים האחרונות אנחנו מתמקדים בעצם בפיתוח של המוצר הזה לפלטפורמה תעשייתית, התחלנו להקים את הפיילוט שלנו בישראל, ובעצם אנחנו מתמקדים בכמה אלמנטים מרכזיים שמייחדים את א' פארמס. אז קודם כל, התאים שאנחנו משתמשים בהם הם תאים ללא מודיפיקציות גנטיות, מה שנקרא non-GMO, אותם תאים שאנחנו לוקחים מהפרה, אנחנו לא מבצעים להם מודיפיקציות גנטיות, היכולת שלהם הטבעית היא לעבור ריבוי והתמיינות לייצר את סוגי התאים השונים שמרכיבים את רקמת השריר, ללא שום צורך בהתערבות, לא אימורטליזציה ולא תהליכים אחרים. מהתאים האלה אנחנו יכולים לייצר בנקים שאנחנו מקפיאים ובעצם משמשים לנו מקור לייצור כמויות מאוד גדולות של בשר לאורך זמן, שמבטיחים גם הדירות, מכיוון שהמבחנות באותם בנקי תאים הן אחידות ומבטיחות אחידות של תהליך הייצור עצמו, חזרתיות וגם של המוצר הסופי. מעבר לתאים הללו אנחנו מייצרים את המבנה של הסטייק שהוא בתלת מימד, ומה שאנחנו מתמקדים בו זה הנושא של האיכות. אנחנו רואים באיכות בעצם שלושה עמודי תווך. הראשון הוא הנושא של האיכות הסנסורית, שבאה מהתאים עצמם. אלה תאי שריר שבעצם מגיעים עם כל אותם מולקולות טעם וריח שיש לנו בתאי השריר שלנו, והם בפני עצמם מספקות את הייחודיות של המוצר שמדמה אותו למוצר מן החי. מבחינה קולינרית, אנחנו מפתחים תהליכים ביחד עם השף שלנו, תראו אותו אחר כך, ועם הטכנולוגים של המזון, שבעצם מאפשרים תהליך של צליה שמעודדת ריאקציית המיירד, שהיא ייחודית לבשר, אותה אינטראקציה שיש בין החלבון והסוכר בתהליך החימום, שמייצרת גם את הטעמים המיוחדים וגם את ההשחמה הזאת של הבשר. וכמובן מבחינה תזונתית, אנחנו מסתכלים על אחוז החלבון, שיהיה דומה לבשר, על איכות החלבון, על ריכוז, על אחוז פחמימות נמוך, ויטמינים ונוטריאנטים וכך הלאה. אז מהו בעצם התהליך שלנו באמת על קצה המזלג? אז התהליך שלנו כולל ארבעה שלבים. בשלב הראשון אנחנו פיתחנו טכנולוגיה של בידוד של התאים מן החיה, חיה ללא תהליך של שחיטה. מהתאים אנחנו מייצרים בנקים של תאים שמשמשים אותנו לאורך זמן, ואותם אנחנו יכולים לאפיין ולבדוק מאוד לעומק ולהבטיח שהמוצרים שלנו בטוחים. פיתחנו טכנולוגיה לריבוי התאים באגרגטים חופשיים בביו-ריאקטורים, ובעצם תהליך שמאפשר לנו להגיע לריכוז תאים מאוד גבוה פר מיליליטר בביו-ריאקטור. את אותם תאים אנחנו ממיינים לסוגי התאים השונים, ואחר כך מושיבים אותם על סקאפולד בתלת מימד לייצר את הרקמה עצמה בטכנולוגיה שייחודית לנו. היינו צריכים לפתח ביו-ריאקטור לרקמות, הוא לא היה קיים בסקלות גדולות, גם את הביו-ריאקטור וגם את התהליך של זה, ולבסוף את אותו טעם ייחודי שאנחנו רוצים לקבל, פיתחנו תהליכים שונים של צליה במגוון של מוצרים. כך אנחנו רואים את המפעל שלנו העתידי. מאוד דומה למחלבה שמייצרת מוצרי חלב, מחלים סגורים גדולים במתחם שהוא נקי, מבוקר ואוטומטי, ללא בעצם מגע בבעלי חיים. אני רוצה להראות לכם הדמיה של המבנה הזה, אנחנו קוראים למפעלים שלנו ביו-פארמס, והקונספט מאחורי בשר מתורבת הוא היכולת שלנו גם לפתח טכנולוגיה ברת קיימה, מכיוון שאת הייצור אנחנו נעשה במקום עצמו, היכן שנמצאים הצרכנים. אנחנו לא צריכים לשנע את הבשר, אנחנו יכולים לשנע רק את התאים ואת מדיום הגידול, את הפורמולציות שלנו, אבל בעצם המוצר ייוצר כדי לספק את האוכלוסייה המקומית. ועצם העובדה שאנחנו עובדים עם מערכות שהן מודולריות, שיש לנו איזשהו production unit שמדמה את כל התהליך מתחילתו ועד סופו, אנחנו יכולים לשים מספר יחידות ייצור כאלה במפעל, בהתאם לגודל האוכלוסייה המקומית והמפעל שאנחנו רוצים להקים, אנחנו משכפלים את יחידות הייצור הללו, ואנחנו יכולים לייצר אלפי פרות במפעל שכזה, במהלך משהו ששווה ערך לבשר שמגיע מאלפי פרות במהלך שנה. במקביל לפיתוח הטכנולוגי אנחנו כמובן מסתכלים על הצרכנים שלנו, וזה משהו שלמדתי כשעברתי לתחום המזון, שהאקספטנס והרצון של הצרכנים לקבל את המוצר הוא עומד בראש
הפירמידה, מכיוון שיש להם גם אלטרנטיבות אחרות, וחשוב שהם יאמינו במוצר, ובעיקר בבטיחות שלו. מעבר לטעם שלו, שזה מאוד חשוב, והזמינות, ומה שעשינו זה שאלנו את הצרכנים איזה מוצר הם מעדיפים, וכך בחרנו את הטכנולוגיה. אז זה למשל סקר שנעשה על ידי קריס בריינט ונטלי רולנד. הם בעצם בדקו בצרפת ובגרמניה, שזה בעצם שווקים שהם יחסית קונסרבטיביים, מה הרצון להחליף בשר קונבנציונלי בבשר מתורבת, כאשר התאים עברו תהליך של מודיפיקציות גנטיות. וכמו שאתם רואים, לא יותר מ-30 או עד 40% היו מוכנים לנסות ולהחליף את הבשר הרגיל. לעומת זאת, כאשר אמרנו להם, או אמרו להם, לא אנחנו, שהתאים הללו ללא מודיפיקציות גנטיות והמוצר יהיה מה שנקרא GMO free, הייתה עלייה עצומה לאזור של 90% של רצון לנסות ולהחליף חלק מהדיאטה הקונבנציונלית בבשר מתורבת. מה שבהחלט מוכיח את הכיוון שלנו לעבוד עם תאים ללא מודיפיקציות גנטיות, כמשהו שבעצם מגדיל לנו את נתח השוק בצורה משמעותית. מעבר לזה, הסתכלנו גם על מי הם הצרכנים שלנו העתידיים, לאורך חתכי גיל שונים, כמו שאתם רואים, ובעצם בדקנו האם זה רק החבר'ה הצעירים שמוכנים לטעום ולנסות, או גם מבוגרים יותר. אני מניחה שכל אחד מאיתנו יכול למצוא את עצמו בסקאלה, אבל כמו שאתם רואים, ירוק זה בעצם איזשהו אקספטנס לנסות את אותם מוצרים של בשר מתורבת. אז בכל האוכלוסיות אנחנו רואים שיש רצון לנסות במידה זו או אחרת בירוק. אנחנו רואים שבחבר'ה הצעירים יותר, האקספטנס הוא גבוה יותר. זאת אומרת, הם יותר פתוחים לחדשנות הזאת, הם לא מקובעים, זה לא משהו שהם התרגלו אליו, יותר קל להם לעשות את המעבר הזה. ואנחנו רואים את זה גם בארצות הברית וגם באירופה, את אותה מגמה פחות או יותר. אבל אני חייבת לומר שאותם צעירים מוכנים לעשות את הדברים החדשים הללו, לא כי הם פזיזים. זאת אומרת, הם עדיין חשוב להם שהמוצרים האלה יהיו ללא מודיפיקציות גנטיות. הם פתוחים, אבל הם עדיין חשוב להם לשמור על העניין של הבטיחות. ואם אתם רואים, בכל אוכלוסיות הגיל יש את אותו פער של בערך 20% ברצון לצרוך מוצרים שהם עם מודיפיקציות גנטיות, לעומת מוצרים שהם ללא מודיפיקציות גנטיות. כמובן הרצון לצרוך אותם עולה בכל אחד מחתכי הגיל הללו. אוקיי, אז זה התחיל לפני הזמן, אבל מה שאני רוצה להראות לכם זה את השף שלנו, אמיר אילן, בהצגה שעשינו בכנס של Asian Pacific Agri-Food Conference, שהיה בעצם בשבוע שעבר בסינגפור, זאת אומרת, היה וירטואלי, הוא היה אמור להיות בסינגפור, ובכנס הזה נתבקשנו להציג את המוצר שלנו, שהוא בעצם המוצר שעובר אצלנו לפיתוח המסחרי, הוא השלב אחרי אותו פרוטוטייפ ששחררנו ב-2018, ואמיר פה, כמו שאתם רואים, צולה את הבשר. לצערי, חשבתי שאני אוכל להעביר לכם את הצליל, את הסיזלינג הזה, את לא תחכו מזה בעברית, שהגריל הזה מייצר עם הבשר ואותה אינטראקציה, את ריאקציית המיירד, אבל אתם לא יכולים גם לשמוע, קיוויתי שאת זה, לטעום ולהריח עוד יותר קשה, אבל המטרה שלי היא לעורר את התיאבון שלכם, ולבקש מכם שתישארו איתנו כדי להמשיך ולעקוב אחרי א' פארמס גם בשלבים הבאים. זה באמת אותו מוצר שאנחנו מתחילים לייצר כרגע באותם ביו-ריאקטורים, באותם מכלים בתהליך ייצור שפיתחנו. אז אני רוצה להודות לכולכם על ההקשבה וגם לכל הצוות הנפלא של א' פארמס, ותודה רבה. אם יש שאלות, בבקשה.